יזהר באר. בפרק 98, ארמון החלומות שהתמוטט, לקחים מהפתעת אוקטובר 2023. פואד עג'מי, איש רוח לבנוני ממוצא שיעי, פרסם את ארמון החלומות של הערבים ב-1998. קינה אינטלקטואלית על כישלון המודרניות והלאומיות החילונית בעולם הערבי, וניסיון לפענח את הסיבות החברתיות והפוליטיות העמוקות לתבוסה מול ישראל ב-67. עד כה לא נעשה ניסיון דומה להסביר מדוע ישראל מופתעת שוב ושוב מאז 1973, עד לכישלון הצורב ביותר שהתרחש ב-7 באוקטובר 2023. המסמך הזה, שמתפרסם כאן לראשונה, נכתב על ידי אנשי מודיעין בכירים מתוך המערכת. הוא מטריד ומשבית שמחה, אבל הוא רק חלק קטן מהאתגר הגדול שעדיין לא מומש. להסביר באופן מולטי-דיסציפלינרי את פשרה של ההפתעה ביחסינו עם הערבים. מקובל להסכים שהמודיעין הישראלי הוכיח אחרי 7 באוקטובר בעזה, בלבנון ובאיראן יכולות יוצאות דופן ברמה הטקטית, אך נכשל כישלון חרוץ ביכולת החיזוי וההתראה האסטרטגית בכל הזירות הללו. יותר ויותר מתברר כי הכישלון לחזות את פלישת החמאס לישראל לא נבע מהיעדר מידע. להפך, כל המידע היה קיים. ספרו החדש של העיתונאי ג'קי חוגי, 5 לקישות בדלת, כנרת זמורה ביטן 2026, מעיד על כך באופן מעורר פלצות. מעבר לזה, היום אנחנו יודעים שגם תוכניות המלחמה המדויקות של המצרים והסורים ב-1973 הגיעו לידי אמן חודשים לפני המלחמה, ובכל זאת לא הוסקו המסקנות המתבקשות, וההפתעה חוללה טראומה שרק מחדל אוקטובר 2023 משתווה אליה, ואף עולה עליה. בסדרת רעיונות שערך אברהם ברקאי עם אלי זעירה, שהיה ראש אמ"ן ב-1973, משק כנפי הטעות, חוברת בהוצאת המרכז למורשת המודיעין, עולה הדמיון בין מחדל 1973 למחדל 2023. לאחרונה, סמוך למותו, אישר זעירה כי אשרף מרואן, המרגל מטעם המוסד במצרים, העביר את התמונה המלאה. כלומר, הבעיה אז ועכשיו לא הייתה באינדיקציות, אלא בהבנתן. אם נתרכז בהיבט המודיעיני, הבעיה של המודיעין הישראלי בעשורים האחרונים היא בקוגניציה, בתפיסה, באיבריס, בזלזול ביריב, בראש הקטן, בקונפורמיות, בפחד ובהתיישרות לפי רוח המפקד, בהונאה העצמית ובעוד מכשלות שקשורות ברוח הזמן ובנפש האדם והחברה. כשחיים גורי נסע לקהיר בעקבות הסכם השלום עם מצרים, ושאל בעלבון את אנשי הרוח המצריים שערכו אותו במערכת אל-הרם, איך לא התביישה מצרים לתקוף את ישראל בהפתעה ביום הכי קדוש ליהודים, קפץ אחד מהם, משורר. מה פתאום הפתעה? אני כתבתי על זה הרבה בשירים שלי. הבעיה של אנשי המודיעין שלכם שהם לא קוראים שירה. כן, זו בעיה שרק החריפה ב50 השנים מאז מחדל 1973. ב-8200, כמסתבר, אהבו בינה מלאכותית יותר משהבינו איך לקרוא תרבות ערבית. ברעיונות ששודרו בעשור האחרון בפרות קדושות, הזהירו כמה מהאורחים מהאיבריס הזה, מהזלזול בערבים, ומהמחשבה שאת הסכסוך עם הפלסטינים ניתן לנהל על אש קטנה עד אינסוף. בסדרת שיחות שקיימתי עם מושלי עזה בעבר, הצליח יצחק איני עבדי, שמילא את התפקיד בתחילת שנות ה-70, לתמצת את הסוגיה העזתית במשפט אחד. כשאתה דוחק חתול לפינה, הוא הרי בסוף יקפוץ וישרוט אותך.
האם מעריכי המודיעין והבוסים שמעליהם, שדיווחו שהחמאס מורתע ושואף להסדרה כלכלית, ושהסימנים המחשידים הם לא יותר מתעמולה או תרגילי יחסי ציבור, יכלו להפנים את האמת הפשוטה הזאת? קטסטרופת אוקטובר 2023, שמלמדת שהמודיעין הישראלי לא למד דבר ממחדל אוקטובר 1973, מעוררת את השאלה, האם המודיעין הישראלי הפיק את הלקחים ממחדל אוקטובר 2023, שהתפתח בינתיים למלחמה רב-זירתית? בכירי המודיעין שנפגשו לאחרונה בכנס במרכז למורשת המודיעין, ניסו לברר את הסוגיה הזאת, וממצאיהם רוכזו במסמך פנימי שעיקריו מתפרסמים כאן לראשונה. דברים שאושרו בצנזורה. רוב המשתתפים באותו סיור מוחות היו לשעברים שמילאו תפקידי מפתח במודיעין, ביניהם אלוף במיל אהרון זאבי פרקש, אלוף במיל אורי סגי, תת-אלוף במיל דוד צור, תת-אלוף בדימוס דוקטור יוסי בן ארי, דוקטור מתי שטיינברג, אלוף משנה במיל שלמה קשי, ועוד רבים אחרים ששמותיהם אינם מוכרים בציבור הכללי. לפי המסמך המסכם את הדיונים, הכישלון המודיעיני באוקטובר 2023 לא נבע ממחסור בנתונים גולמיים, דאטה, אלא מכשל חמור בעיבודם ובהבנתם. בדומה למלחמת יום הכיפורים, גם הפעם המידע האיסופי היה עשיר ומפורט, אך הוא הוכפל באפס, בשל נקודת ייחוס, רפרנס, שגויה. כאשר הקונספציה קבע שהאויב מורתע ופניו להסדרה כלכלית, כל אינדיקציה למלחמה, גם אם הייתה ברורה כשמש, התפרשה כתרגיל, כהפגנת כוח ריקה או כרעש רקע. לפיכך, צבירת מידע טכנולוגי, הסכימו על השעברים, אינה תחליף לחשיבה ביקורתית ולבחינה מתמדת של הנחות היסוד. כשל המתודולוגי נבע בין השאר מכך שהמודיעין מתח כלים מהעולם הטקטי לעולם האסטרטגי. בעוד שהרמה הטקטית היא מכניסטית ועוסקת במדינות פיזיקליות, כמויות, מיקומים, זמנים, הרמה האסטרטגית היא סביבה סבוכה וקאוטית, המושפעת מפוליטיקה, אידיאולוגיה ואישיות המנהיג. לא ניתן להתייחס להתראה אסטרטגית כאל פיגוע גדול שיש למנוע באמצעות גילוי טכני, אומר המסמך המסכם של הדיונים. יש להזכיר שהרמטכ"ל לשעבר אביב כוכבי סגר את יחידת חצב לאיסוף מידע ממקורות גלויים ב-2020 והעביר את הטיפול במידע לבינה המלאכותית. התוצאות היו בהתאם. הרי מנהיגי חמאס וחיזבאללה הצהירו על כוונותיהם באופן מפורש בנאומים וברעיונות פומביים שבהם אף ציינו את שמות הקוד למבצעים כמו מבול אל-אקצא. יחיא סינואר דיבר במפורש על הקשר בין תוכנית ההכרעה של בצלאל סמוטריץ' לבין מבול אל-אקצא. וסלאח ארורי, סגנו של אסמאעיל הנייה, אף דיבר על מועד ההתקפה בשמחת תורה, מכיוון שאז ישראל תנייד את מרבית כוחותיה הסדירים לגדה המערבית, וכמעט ולא תשאיר כוחות ברצועת עזה. כלומר, הוא דיבר בפומבי לא רק על המקום, אלא גם על הזמן. אפשר רק למרות את השערות לנוכח גודל המחדל ועוצמת העיוורון. תוכנית הפלישה של החמאס לישראל הייתה חשופה לעין כל, אך לא היה מישהו שיסתכל ויתריע. המודיעין הישראלי שהורגל להתמקד בידיעות זהב, חסויות, התייחס למידע הגלוי כאל תעמולה זולה, הם אומרים. המערכת חיכתה להתראה ממשית, סימנים פיזיים חד משמעיים של הכנות לפתיחה באש, למשל, כדי לערער על הקונספציה הבסיסית. הלקח המתבקש הוא שעל המודיעין להציף התראות בסיסיות גם כשאין ידיעת זהב, רק על בסיס שינוי במגמות או בהתנהגות האויב, כדי לאפשר לקברניטים לבחון מחדש את האסטרטגיה הלאומית לפני שהמשבר פורץ.
אחד הלקחים העולים מהמסמך הוא שיש לחזור ללימודי השפה, התרבות והדת כדי להבין את המטען הרגשי והאידיאולוגי של האויב. כמו מושג ההבטחה השנייה, שהיה חלק מתוכנית ההתקפה של סינואר, כפי שהציג דוקטור מתי שטיינברג בראיון לפרות קדושות בפרק 78. אחד הלקחים העולים מהמסמך הוא שיש לחזור ללימודי השפה, התרבות והדת כדי להבין את המטען הרגשי והאידיאולוגי של האויב. כמו מושג ההבטחה השנייה, שהיה חלק מההנמקה התיאולוגית לתוכנית ההתקפה של סינואר, כפי שהציג דוקטור מתי שטיינברג בפרק 78 של פרות קדושות. הוצע אם כן לחדש את מנגנון חצב ולהקים גוף מחקר עצמאי שיתבסס על מידע גלוי בלבד, ללא חשיפה לחומר מסווג, כדי לשמש איפכא מסתברא להערכות הממוסדות. הקוגניציה האנושית לא בנויה להתמודד עם מורכבות אסטרטגית ונוטה להטיות חשיבה שנובעות מקונפורמיות וכתוצאה מדיכוי קולות חריגים. במערכות היררכיות כמו אמן הם קובעים, הלחץ ליישר קו עם עמדת המערכת חזק מהצורך המקצועי להטיל ספק. המציאות הקיימת גם מאפשרת התנתקות של המפקדים והקברניטים מאחריות. בעשורים האחרונים המפקדים העבירו את האחריות להתראה למודיעין באופן מוחלט. תגידו לנו כשיהיה משהו. והמודיעין לקח זאת על עצמו בשמחה. הדבר יצר כסות שקרית שפטרה את הדרג המבצעי והמדיני מלהעמיק בהבנת האויב. סוף ציטוט. המסקנה היא שהמפקד הצבאי אינו יכול להיות לקוח פסיבי. עליו לאתגר את קצין המודיעין, להכיר את מגבלות האיסוף ולהבין שהיעדר התראה אינו מעיד על היעדר איום. אחת ההחמצות האסטרטגיות שכישלון המודיעין באוקטובר 23 הבליט, הייתה התובנה שישראל מתמודדת עם ציר אידיאולוגי, ציר ההתנגדות, שחבריו, איראן, חיזבאללה וחמאס, פועלים מתוך חזון ארוך טווח להכריע את ישראל ולא רק להטריד אותה. הלקח הוא אם כן, שאין לבחון כל זירה במנותק, אלא להבין את התמונה הגדולה ואת ההשפעות ההדדיות בין השחקנים. התלכדות הזירות. אני מצטט, המעבר של ארגונים אלו מסטטוס של ארגוני טרור לצבאות מאורגנים עם תפיסות הכרעה דורש שינוי בנקודות ההתייחסות המודיעיניות. סוף ציטוט. עוד נקבע שקיים צורך קריטי בשילוב קולות חיצוניים, מהאקדמיה ומפורומים של ראשי מודיעין לשעבר, בתוך תהליך הערכה. מאחר שהמערכות המודיעיניות הסדירות נוטות להסתגר בתוך עצמן. חשיבה בתוך הקופסה, ולעסוק בחיפוש מידע במקום בחשיבה אסטרטגית. אני מצטט, אנשי אקדמיה המבינים את עומק התרבות וההיסטוריה של המזרח התיכון, יכולים לזהות תנודות עומק שהחוקר הצעיר, המוצף במידע טכנולוגי, עלול לפספס. יש לחזור וללמד את אנשי המודיעין לא מה לחשוב, אלא איך לחשוב. הדיון העלה עוד כי העונה האפקטיבית ביותר באוקטובר 2023 לא הייתה של חמאס, אלא עונה עצמית של המודיעין הישראלי. אני מצטט. המערכת בנתה סיפור נוח שבו האויב מורתע, ובחרה לפרש כל פיסת מידע שסתרה סיפור זה כחריגה או כטעות. האויב ניצל את הציפיות הישראליות, למשל לשקט כלכלי, כדי להסוות את הכנותיו למלחמה. תובנה היא שעל המודיעין להשקיע מאמץ מיוחד בזיהוי התחבולות של הצד השני, תוך הנחת עבודה שהאויב מכיר את הקונספציות הישראליות ופועל באופן אקטיבי כדי להזין ולחזק אותן. סוף ציטוט. למרות כשלי המודיעין, סיכמו הבכירים, מדינת ישראל לא יכולה לוותר על מושג ההתראה בתוך תפיסת הביטחון שלה. אני שוב מצטט, בשל היעדר עומק אסטרטגי וצבא סדיר קטן יחסית, המודיעין נותר חומת המגן הראשונה. הניסיון להחליף את ההתראה בבניית כוח מגננה מסיבי לאורך כל הגבולות,
אוגדה בכל גזרה, הוא יקר באופן בלתי נתפס, ואינו נותן מענה למלחמה רב-זירתית. לכן יש לשפר ולשכלל את מקצוע ההתראה, להחזיר לו את מעמדו כנשמת אפו של המודיעין, ולבנות רוטינות עבודה שיבטיחו כי גם אם המודיעין ייכשל, המערכת המבצעית תדע לספוג את המכה. סוף ציטוט. בלשון מומחי המודיעין, תובנות הללו מציירות תמונה של מערכת הזקוקה לתיקון עומק, לא בתחום הטכנולוגי או האיסופי, אלא בתחומי הקוגניציה, החשיבה, התרבות הארגונית והדיאלוג הפתוח בין המודיעין לדרג המדיני והמבצעי. פניתי לדוקטור מתי שטיינברג, היועץ לשעבר של ראש השב"כ לעניינים פלסטינים, שגם הציג בדיון את תובנותיו על לקחי כישלונות המודיעין. שטיינברג נחשב לאיפכא מסתברא, הבולט של המודיעין הישראלי בעשורים האחרונים, והוא אף נפלט מהמערכת בגין הביקורת שהשמיע על הבחירות האסטרטגיות של קובעי המדיניות בניהול הסכסוך. שאלתי אותו, האם המודיעין יישם משהו מלקחי אוקטובר 2023? תשובתו הייתה חד משמעית, לא. ולנוכח הנסיבות, הכשל אף העמיק, הוסיף. אני מצטט, מאז 2005, איש במערכת המודיעין לא מעז לאתגר את הדרג הפיקודי והמדיני. מי שניסה הודח או שקידומו נעצר. זה גם היה סימן לאלה שנשארו במערכת. במשך שנות דור המודיעין לא מציג חלופות למדיניות שיש בה השלכות כבדות משקל על גורלנו, אלא קובע במידה רבה את הנחותיו לפי קובע המדיניות. גופי המודיעין אפילו לא מנסים לשאול את השאלות החשובות. בוא תראה, ב-2015 נתניהו עשה הכל לטרפד את הסכם הגרעין עם איראן. ב-2018 הוא הצליח. האם מישהו במודיעין שאל מה החלופה להסכם הזה? כי אם אין חלופות, ההשלכות מובילות בסופו של דבר למלחמה אזורית. המודיעין חייב להעמיד בפני הקברניט את ההשלכות של הבחירות האסטרטגיות שלו, והוא לא עשה את זה. הם פשוט אינפנטילים שם, כמו תינוק שבקושי יכול ללכת וכבר רץ במדרגות. המודיעין יודע המון, אבל גודש המידע לא מביא להבנה, להפך, הוא מביא לאשליה שבאמצעים טכנולוגיים ניתן לפתור בעיות אסטרטגיות. כך הכשירו אנשים בעשורים האחרונים. האלם מהכישלון באוקטובר היה צריך להביא לפיקחון, אבל זה לא קרה. ראשי המערכת ממשיכים בשלהם ויד רוחצת יד. המוסד למשל פישל בגדול, הוא היה עיוור לחלוטין להתגבשות ציר ההתנגדות חמאס, חיזבאללה, איראן. ראש אמ"ן, ראש השב"כ והרמטכ"ל הודחו. בראש המוסד לא נגעו. הוא הרי שכנע את ראש הממשלה לפעול בדוקטרינת הדומינו, לחסל ראשים באיראן ולמוטט את השלטון. זה הוצע גם לדונלד טראמפ והוביל למלחמה אזורית, בלי להבין שהאיראנים הם אמני הלחימה האסימטרית והשרידות, עוד מימי השיעה המוקדמים. זה הרי ביסוד התקייה, העיקרון השיעי המאפשר למאמין להסתיר את אמונתו במצבי רדיפה, שהיא התנהגות אנוסית במהותה. ראש המוסד יודע כמה ראש הממשלה אחראי למדיניות הנלוזה הזאת, וראש הממשלה יודע כמה ראש המוסד שיתף פעולה עם זה. אבל שים לב שראש המוסד הוא היחיד במערכת המודיעינית שנשאר חסין מביקורת. סוף ציטוט. כשעושים הערכה מודיעינית, סיכם שטיינברג, היא חייבת להתבסס על התמונה כולה. היינו בלי הערכה אסטרטגית, ועניין ההרתעה האסטרטגית גלום בתוך הערכה האסטרטגית. בהערכה האסטרטגית אני מדבר גם על התראה למלחמה וגם על התראה לשלום. יש כוח ביחד
לבד הוא לא ניתן. בואו ביחד, אין אף אדם שחסר. זה היה פרק 98 של פרות קדושות, ארמון החלומות שהתמוטט, לקחים מהפתעת אוקטובר 2023. כמו תמיד, נשמח לקבל עזרה לפרויקט זה, שנעשה כולו בהתנדבות, בתרגום לאנגלית, בעריכת וידאו או בתרומה כספית. פרטים בעזרה ותרומה באתר פרות קדושות. או שנלמד לאור, או שנמשיך לשלם. צריך כאן אור לחשוף את האפל, כי זו לא ארץ ישראל, מקום שבו כל אחד כמו אי בודד, איש לא שומע, לא דואג. אין אף אדם שחסר, וכל איש קובע, רק כך נוכל לקבל משהו שלם. אז לא עוד עיניים כבויות מפנות מבטן, בואו ונהיה עם. יש כוח ביחד, לבד זה לא ניתן. בואו ביחד, רק אהבה, רק איתה אפשר לנצח. רק אהבה יכולה באמת להשיב. אם נבקש וניצח, יש מי ששומע. הרי טיבו של הטוב